זה הגרסה החדשה של הפייסבוק, אחי, מה הקשר? אוי, די. מה זה, לאן הגעתי? די, מי זה די? אוי, די. די. מה קרה פה? השתגע. לא, המחשב, הטלפון שלי השתגע. איך הגעתי לעניין הזה? ולמה הוא עושה לי את זה? אני לא יכולה. תום, אל תראה לי את זה, תום. די. אני לא יודע מה אני מראה לה בכלל. אוי, די. רגע, בוא... מה זה היה? תמונה? לא, זה לא טוב. רגע, שנייה. עכשיו הבנתי מה זה היה. למה אתה עושה לי את זה? למה? אבל למה? שנייה, שנתעד בווידאו פעם אחת. איך זה? אין צורך. די, לא מסתכלת. בכל זאת, איך זה? די. רגע, שנייה. די, תום, נו. זה. שנייה. ואלה, מה את אומרת על החבר'ה האלה? קנדי קמרה.